לפעמים תהליך הכנת הסבונים מסתבך, ואנחנו מגלים, מוקדם או מאוחר, שעשינו טעות ושכחנו להוסיף שמן ריח, תמצית ריח, שמן אטרי, אחד השמנים שבמתכון, או שהסבון מתנהג משום מה מוזר, מתקשה מהר מדי, או שאחרי מזיגה אנחנו מגלים שחלק מהסבון לא מזגנו. אז מה עושים במקרים כאלה של הסתבכות של הסבון? האם זורקים את הסבון? רמז לא, עושים לו ריבאץ' בסרטון הזה אדגים לכם אחת השיטות של תיקון של סבון שלא הצליח. מסיבה כזו או אחרת, אני סווטה מסווטה טרורסור, בואו נוציא סבון. אז כן, זה קרה לי, <laughs> קרה לי עם תמצית ריח של מפל סטריט קנדל קומפני, לזר אנד ברנדי, אור וברנדי ולמרות שכתוב שהתמצית בטוחה לשימוש בסבונים, uh, היא עשתה לי סופ און סטיק מה שנקרא הסבון התקשה בשניות ואי אפשר היה כמעט לערבב אותו דחסתי אותו לתבנית אפשר לראות שהתמצית יוצאת בטיפות מהסבון הסבון נראה רע, לא אחיד החלק התחתון מתנתק ממנו אז אין ברירן, צריך לעשות לו ריבץ' ריבץ' בשטה חמה בגדול בכלל מתאים לסבונים שצריכים הם, התערבות במרקם שלהם, כן? שמשהו בחומרים שלהם לא תקין. מאוד חשוב לעלות על הבעיה שבסבון, אם חסר שמן, גילינו שלא הוספנו איזשהו שמן, אם חסר סודה כאוסטית, גילינו ששמנו סודה כאוסטית לבאץ' אחד במקום שני באצ'ים שהכנו. אצלי זה תמצית ריח שלא התערבבה בסבון והסבון לא אחיד במרקם שלו. אז אני גורסת את הסבון לחתיכות כמה שיותר קטנות, ככה התהליך פשוט יהיה מהיר יותר, ואני משתמשת בסיר חשמלי לבישול איטי, שם אותו על היי, ותוך כדי זה שאני מוסיפה סבון גרוס חדש, אני מערבבת אותו. ומוסיפה ומערבבת עד שכל הסבון שאני רוצה לתקן אותו לא גרוס ונמצא בתוך הסיר. אם אפשר לעשות את הריבש בשטה חמה לא בסיר בישול, כן אפשר, זה יכול להיות גם בן מרעיל למשל, זה פשוט הרבה יותר, פחות נוח להשתמש לא בסיר בישול כי הסבון כולו לא צריך להגיע לאותה טמפרטורה הנה אתם רואים שדי מהר בערך אחרי חצי שעה ארבעים דקות כזה הוא מתחיל להיות אחיד וכמעט שקוף כזה ולא רואים שם חתיכות של סבון וזה טוב זה מה שאני רוצה שיקרה כי הסבון שלי הוא היה בעייתי מבחינה הזאת הצבע לא התערבב הריח לא התערבב וזו הדרך כן סוג של <laughs> השתלת מוח Because it would, again, um לתקן את הסבון, אני מוסיפה טיפה מים למרות שזה סבון טרי ורק אתמול הכנתי אותו כי אני רואה שהבלילה קשה מדי וקשה לי לערבב אותה אל תשכחו שזה סבון שעבר ספוניפיקציה כבר ולכן קשה לערבב אותו פיזית אז תוך כדי זה שאני מערבבת והחלקים שהם יותר קרובים לצדדים של הסיר הם מתחממים ונהיים אחידים יותר ואלה שבמרכז של הסיר הם פחות אחידים אז צריך לערבב סבון כל עשר דקות בערך ולכסות בין הרבובים, לא לעזוב את הסבון ללא השגחה שלא יסרף ולשמור על זה שהסבון יהיה חם ברמה אחידה, זו סוד ההצלחה של התהליך. אם אתם אם גיליתם מה הבעיה שחסר שמן או חסר סודקאוסטית זה הזמן להוסיף אותם כאשר הסבון כבר ממש אחיד וזה נותן לנו אחידות של הסבון ומוסיף כן, חלקים שחסרים והם הופכים להיות חלק מהסבון. מה שגם חשוב לקחת בחשבון, שסבון נהיה בצבע אחיד, ואם היו לנו עיצובים וצבעים בסבון אז זה נעלם. לכן עכשיו אני מוסיפה דיוקסיד ועוד אקסטרה תמצית ריח כי יצא מהסבון לחלק קטן של הסבון כי אני רוצה שיהיה איזשהו עניין בעיצוב מבחינת הצפיים אם אתם לא רוצים אתם יכולים כמובן בשלב הזה כבר למזוג את הסבון לתבנית הוא מושלם ולא חסר לו כלום הנה אתם רואים שהוא יחסית נוזלי אפילו, ברמה של טריס כזה מתקדם. אני מוסיפה גם לחלק השני תמצית ריח, היא מושלמת לשטה חמה, היא לא מתאימה לשטה קרה. הריח מאוד אופנתי, זה אחד הריחות האופנתיים עכשיו, כן, אור וברנדי, אבל לשטה קרה זה פשוט דיזסטר, מה שנקרא. אז הנה אתם רואים ברמה כזאת של סבון די סמיך, אני מעבירה אותו לתבנית, את הצבע שנהיה לצבע כהה יותר ואת הצבע שבהיר יותר עם טיטניום דיוקסיד, מה שחשוב זה להמציא איזשהו עיצוב כזה או אחר, כבר לא כזה מדויק אבל החשוב הוא שאנחנו מצילים את הסבון והסבון נוצל והחומרים לא יתבזבזו לחינם וזה מה שחשוב וחשוב לי שהסבון יהיה גם יפה כי זה סבון למכירה מן הסתם והחומרים שלו הם נפלאים אני לוקחת אוכות ברזל כזה ועושה סביר בתוך הסבון. כל עוד הוא חם, בשטח חמה בכלל, כן, ובמקרה שלנו בפרט, כל עוד הסבון חם, אפשר לעשות איתו מניפולציות. ברגע שהוא יתקרר, הוא יתקשה. אתם רואים שאני עובדת בלי כפפות, כי זה סבון שכבר סיים סופוניפיקציה. אפשר לא להיזהר מסוד הכאוסטית. כמובן לדפוק את התבנית כי הסבון מאוד סמיך. ועכשיו קטע די מאתגר זה קישור של סבון בשטח חמה החלק העליון שלו מאוד קשה לקשט אותו כי לא משנה מה תשימו זה כמעט בטוח שזה לא ידבק כי החלק העליון שבו דקה של סבון בשטח חמה שחווה הדקה העליונה הזאת היא מתקשה בשנייה וכבר אי אפשר להדביק כלום הנה אני מנסה לשים מלח כחול ונצנצים ומשפרצה אלכוהול בשביל שזה יידבק אז נראה אם אני אצליח. ככה נראה הסבון המתוקן, הסבון שעבר תיקון ממשי ואני מאוד רוצה לחתוך אותו ולראות הוא נראה מבפנים. אוקיי, עוד בהוצאה של הסבון מהתבנית אני רואה שרוב הקישוטים מחלק העליון פשוט נפלו, הם לא נדבקו, ואני מחליטה לתקן את הקטע הזה בעזרת סבון גליטרין. אני לוקחת כמות קטנה של סבון גליצרין, כן סבון גליצרין שקוף, הסבון הזה איך שהוא נראה הוא נותן לי איזושהי תחושה של פרוזן, <laughs> של אלזה ואנה, אז אמרתי אוקיי אני אדמה קרח, אז קרח הוא חצי שקוף כזה ויש בו היא מין שימר כזה, אז יש לי מיקה כזאת שהיא בחתיכות יחסית גדולות, הנה של מדמייקס אז אני מוסיפה בשביל לתת אפקט של השלג, של הקרח יותר לסבון גליצרין הזה. אני מערבבת ולא מוסיפה לחלק הזה של סבון כבר לא תמצית ריח, לא כלום. באלכוהול אני משפריצה בשביל שלא יהיה בועות סבון בשביל לנפץ אותן. אז מה שאני עושה עכשיו, אני לוקחת את הסבון גליצרין החמים הזה ופשוט מוזגת על הסבון בשטה חמה והרי החלק העליון שלו הוא לא אחיד, הוא לא חלק ועכשיו כשאני מוזגת את הסבון גליצרין הסבון נכנס לשקעים ולכל החם בליטות האלה של סבון הוא פשוט מכסה אותם ועושה אותם אחידים מבחינת ה surface, מבחינת החלק העליון וזה דווקא טוב כי אז זה מין מחליק את הטופ של הסבון. אני משפרצה אלכוהול בשביל שהסבון גליצרין יתחבר טוב יותר לסבון מהאפס מה שנקרא ואני מפזרת את המלח ואת החתיכות שרציתי שיהיו על הסבון על סבון הגליצרין ככה הן נדבקות טוב יותר ונשארות על הסבון כי um, זו הדרך היחידה כן לגרום לסבון לשמור על איזשהו קישוט בוטני מלמעלה או איזשהן חתיכות גדולות יותר בשטח חמה, אז וזה גם כאן נראה, כאילו, מה זה מגניב? תראו, זה ממש נראה שלג כזה, והאווירה ממש של דיסנלנד כזאת, ווואו ממש אהבתי. אז אחרי שסבון גליצרין מתקרר ומתקשה, אני כבר מוציאה את הסבון מהתבנית. הסבון, כמו שאפשר לראות, הוא קשה, במקשה אחת הוא כבר לא מתפרק, הוא מריח... פצצות כאילו, תמצית ריח עצמה פשוט מהממת, אני חושבת שאני אעשה את הנרות, כי בנר זה בכלל יהיה אקסקלוסיבי ביותר, זה אחד הערכות של ג'ו מלון, אז אתם רואים, הסבון בפרופיל נראה מה זה טוב, והוא ממש ממש עושה אווירה של חורף, צבעים של פרוזן כזה, ואני מרוצה מאוד שזה מה שיצא. ובואו נראה בחיתוך מה אני מקבלת, טאטאם טאטאם טאטאם, אוקיי, הנה תראו הסבון אחיד לחלוטין, שום דבר לא נוזל ממנו, ההליכות לא נופלות ולא מתפרקות ויש פה עניין ויש פה עיצוב ויש פה ריח ויש פה תכונות, בקיצר הצלחנו להציל 6 קילו של סבון וזה מרתק וזה מדהים וזה מקסים כי זה סבון מעולה פשוט וגם אתם תוכלו לתקן את הסבונים שלכם בדרך שיטה חמה אפילו אם אתם שכחתם להוסיף שמן תוך כדי ערבו העמסה של סבון תוסיפו את השמן הזה חסר במתכון הוא יתחבר לסבון ויהפוך להיות חלק ממנו הסבון יהיה יפה והסבון יהיה מוצלח ולא צריך להתבאס ולזרוק אותו כמובן כי אפשר תמיד לתקן סבון, השאלה איך הוא ייראה בסוף, כי זה סוג של השתלת מוח כמו שאני אמרתי. <laughs> בהחתמה אני רואה שהסבון קצת רך, אני אתן לו עוד יומיים שלושה להתייבש לפני שאני מחתימה, תראו איזה סבון אגדה קיבלתי למרות שהוא לא נראה כמו שאני תכננתי, הוא נראה פשוט אגדה כאילו אגדי, סבון מאגדות, ממש וינטר אה, גלו אה, כזה, וככה הוא היה אמור להיראות, ככה אני הכנתי אותו עם תמצית ריח נורמלית. אז אה, תודה רבה על הצפייה, ניפגש בסרטונים הבאים, אה, ביי ביי.